זבל חלל, אחד האתגרים הגדולים ביותר שעומדים כיום בפני חקרי חלל. אז מה בדיוק קורה שם מעבר לאטמוספירה? אתן מאזינות ואתם מאזינים לדיבור נקי עם דן ארון, כי בינינו... אין לאף אחד עדיין כוכב לכת חלופי. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה. מחלל שמעלינו הולך ומתמלא בכמות עצומה של פסולת חלל, לוויינים ישנים, חלקי טילים בליסטיים ואפילו חפצים אישיים של אסטרונאוטים. מי אחראי לניקוי החלל? מהן הסכנות של הצטברות הפסולת וכיצד זה משפיע גם על כדור הארץ? קדימה, מתחילים. אתם מאזינים לפודקאסטים של ישראל היום. שלום לפרופסור יואב יאיר, חבר סגל בית הספר לקיימות, אוניברסיטת רייכמן וחוקר אורח בבית הספר לקיימות ושינוי אקלים באוניברסיטת בן גוריון בנגב. שלום, בוקר טוב. שלום פרופסור יאיר. היי, דנה, שלום. קודם כל, כיף להיות איתך שוב באולפן. כיף להיות פה. על הכיפאק. היום אנחנו, אתה לוקח אותי בחללית לחלל. כן, אנחנו נדבר על uh, עוד מקומות שהאנושות הצליחה לקלקל, ללכלך, לזהם, והפעם אנחנו מדברים על uh, החלל החיצון. לכאורה, החלל העצום והענק שמקיף את כדור הארץ שלנו, את אותה פנינה כחולה שמקיפה את השמש, אמור להיות נקי ורק לגמרי מדברים מעשי ידי אדם. אבל כבר באוקטובר 1957, כששיגרנו את הספוטניק הראשון, אני מדבר שיגרנו האנושות, למעשה זאת הייתה ברית המועצות, במה שבישר אז את תחילתו של מרוץ החלל בין ברית המועצות לארה״ב. אז הספוטניק הראשון, כדור מתכת קטן שהקיף את כדור הארץ ושידר ביפ ביפ ביפ, ביפ ואחרי זה התכלה ונשרף באטמוספירה. תחילת עידן החלל בישרה גם, שלא במתכוון, אבל זו הייתה כמעט תוצאה, אולי אפשר לומר אפילו בלתי נמנעת, את תחילתו של עידן זיהום החלל. Mm -hmm. והרי בזה אנחנו מדברים. ברור. אנחנו רוצים שהכל יהיה נקי, או לפחות לא מלוכלך מדי. אז הדיבור הנקי שלנו הוא על החלל הנקי. אתה אבל... אתה יודע, עכשיו אני כבר אתחיל להסתכל, אה, כשאני מביטה בלילה על הכוכבים, ואני רואה את המרחבים האינסופיים, ואני מחפשת כאלה כוכבים נוצצים במיוחד, אני כבר לא אסתכל על זה אותו דבר, פרופסור יאיר. בוודאי שאף אחד לא התכוון, לעשות שימוש רע בחלל, אבל ככה זה יצא, שאנחנו שיגרנו כל כך הרבה חלליות ולוויינים וטילים למסלול הקפה סביב כדור הארץ, שברבות השנים, אני מזכיר, מ-1957 עד ימינו אלה, מאות אלפי, אם לא מיליוני רסיסים וחתיכות בגדלים שונים, שאנחנו קוראים להם בשם הכולל אשפת חלל. או פסולת חלל, או כמו שאת הצעת לקרוא לזה... זבל חלל. נכון, <laughs> זבל בחלל. כן. אה, והשאלה היא כמובן, האם תהיה משאית זבל שתבוא לקחת את זה, בדיוק, ולנקות את זה? בדיוק. יש פסולת mm -hmm. שמקורה בטיסות חלל מאוישות, mm -hmm. מתוכנית מעברות החלל, ומתחנות החלל המאוישות, היום תחנת החלל הבינלאומית, עם האסטרונאוטים שנמצאים בה, ותחנת החלל הסינית, שגם היא מאוישת על ידי צוות. זאת אומרת, יש כרגע, נדמה לי, 11 בני אדם בחלל. הם מבצעים פעולות שגרה, והפסולת האנושית, אגב, ברובה, לפחות חלקים ממנה, הייתי אומר, ממוחזרת. אני עדיין, אני אגלה לך סוד, okay. משפט שאסטרונאוט שעבדתי איתו בתחנת החלל אמר לי פעם, You have to remember, in the international space station, tomorrow's coffee is yesterday's coffee. אוי, oh, <laughs> גדול. כלומר, מה ששתית אתמול, אתה תשתה מחר, כי המים... נכנסים למערכת uh, ניקוי, טיהור, מזוקקים, והם משתמשים בהם מחדש. אבל uh, פסולות אחרות, לפעמים מושלכות מתחנת החלל, או מכלי טיס חללים אחרים. במכוון? הם פשוט... במכוון, זה... עושים מה שנקרא דמפינג. ציפוי מתכת, או ציפוי צבע של לוויינים שמתקלף עקב השהות הארוכה בחלל, האינטראקציה עם קרינות השמש האנרגטיות, חלקיקים של קרינה קוסמית, בליה של עצמים שנמצאים בתנאים הכי קיצוניים אגב. אין שם צל, הם חשופים כל הזמן לקרינה עזה של אור השמש, ולכן הם עוברים בליה mm -hmm. מכנית, טרמית, ובסוף רסיסים נופלים. זה יכול להיות רסיסים בגודל של מילימטרים, עד חתיכות גדולות בגודל של סנטימטרים, ואולי אפילו גדולות מכך. ככל שהחתיכה גדולה יותר, בעלת מסה רבה יותר, היא מסוכנת יותר. היא מסוכנת, אבל גם הסיכוי שלה ליפול ארצה יותר גדול, ואז ברוב המקרים רסיסים כאלה... נשמדים לגמרי באטמוספירה ולא מגיעים לקרקע. Mm -hmm. כלומר, אם אנחנו נוטים לחשוב שיכול ליכול פתאום איזה חתיכת ברזל ליפול לנו על הראש, לא. כן, דווקא כן. אה, זה כן? מאוד נדיר, סופר נדיר. זה לא המקרה הרגיל. לרוב, אבל זה לרוב פשוט... לרוב זה לא יקרה. לא יקרה. אבל, אבל יש לפעמים... זה פשוט יישרף לפני. נכון. ככה יתמוסס. יש לפעמים mm -hmm. מקרים נדירים שבהם כן חלקים שלמים במשקל של קילוגרמים, ואני אפתיע אותך, דנה, אפילו עשרות קילוגרמים, חתיכות מתכת גדולות מתחנת החלל או מלוויינים שהתקלו, שנופלים ארצה ויכולים לפגוע חלילה. בדיוק. בהסתברות, את יודעת, אחד למיליארד, רוב כדור הארץ שומם, אוקיינוסים, יבשות, מדבריות, קרחונים, אבל לפעמים יש גם בני אדם. למשל, תחנת החלל האמריקאית הקודמת, לפני תחנת החלל הבינלאומית, הושמדה במה שאנחנו קוראים מסלול הנמכה מבוקר. נאס"א תכננה שהיא תיכנס לאטמוספירה באזור דרום האוקיינוס השקט, ותתכלה ותתפרק לחתיכות שיפלו למים. אבל הייתה טעות בחישוב, וחלקים גדולים מהחללית הזאת, מתחנת החלל, שזה בגודל של כמה אוטובוסים מחוברים, כמה מאות טונות של מתכת, חלקים ממנה התפרקו, לא הושמדו. ופגעו בקרקע בדרום אוסטרליה, והשאירו שובל של חתיכות מתכת, הייתי אומר, לא זניחות, לא קטנות. אבל לא קרה כלום. לא קרה כלום, אף אחד לא נהרג, אף קנגרו לא נפגע, אף דוב קואלה לא נפגע. אתה מצחיק אותי שאתה אומר, כן, לא. כי זה שם. לא, למה אני אומר את זה, דנה? בכוונת מכוון. משום שאנחנו, האנושות, רגילה לספור נזקים, רק כי אם חלילה בני אדם נפגעו. ואני טוען, זאת גישה צרה, אנתרופוצנטרית ושגויה, משום שגם בעלי חיים, זכותם לחיות פה בביטחון ובשלווה ולשגשג בטבע. בהחלט, פרופסורים. מי פרופסור אנחנו ייר... ש, שלא, שנתעלם ברור. מהם. ברור. אז אוקיי, הבנו ממה הפסולת. מי מנקה את הפסולת בחלל? לצערי, כרגע אין אף אחד שמנקה את הפסולת, וזה רק הולך ומצטבר. היום מדובר על מאות אלפי... רסיסים, מגדלים שונים. אז מה אנחנו עושים פה? אנחנו כאילו מקטרים על החלל? לא, לא, אנחנו נדבר okay. על, על, על דווקא <אח> מקום ליזמות, כן. חדשנות, ואולי אפילו לפתור את הבעיה. Okay. אז אני אגיד כמה דברים. קודם כל, מה שהיה בעבר, השיטה שבה שיגרנו טיל או רקטה לחלל, החלל, היא הביאה את הלוויין שיצא למסלולו, ואז החלקיקים או החלקים שנשארו מהמשגר, פשוט ריחפו להם בחלל. Mm -hmm. עשרות שנים עד שנפלו חזרה ארצה. העידן הזה די הסתיים כשאילון מאסק וחברת ספייס איקס התחילו להחזיר בצורה מבוקרת ולהשתמש במשגרים רב פעמים. Mm -hmm. זאת אומרת, אלה מכם שרוצים להסתכל ביוטיוב מוזמנים לראות שיגורי ספייס אקס אחת לשבוע אילון מאסק משגר אה, לוויינים, אה, בין היתר לתקשורת, ל-GPS, לאינטרנט רחב פס, אה, ומה שהם הצליחו לעשות המהנדסים זה דבר מהפכני. זה והטיל מעלה את הלוויין למסלול וחוזר חזרה ארצה בצורה משו... מאוד מאוד מסודרת וזהירה ונוחת חזרה על כאן השיגור. וואו, מדהים. כן, מה שצמצם את כמות הזיהום החדש בוו. בעשרות מונים, אוקיי? סליחה. אגב, לא כולם מצליחים לעשות את זה. ספייס mm איקס -hmm. היא יוצאת דופן בזה, שאר המדינות המשגרות או החברות המשגרות עוד לא הגיעו. שהטיל לא, יחזור איזה... לביתו. נכון, כן. ולא יזהם חלילה את החלל. אגב, ככה, בואו נפתח רגע סוגריים. תחנת חלל יכולה בעצם להיפגע מחפצים שהם נעים שם בחלל החיצון. ברור, ואת צודקת, וזאת אחת הסכנות הגדולות ביותר מאשפת חלל או מזבל חללי, כמו שאת אמרת, שנמצא במסלול הקפה סביב כדור הארץ. תראי, אני רק אחזור רגע לגמור את, כן. ה את ה מה שאמרתי לגבי איך שולטים על כמות הזבל או איך מגבילים אותה, כי מה שהיה בעבר עדיין ברובו נמצא. הרעיון הוא לא להוסיף דברים חדשים. אז היום למשל, אם את רוצה לשגר לוויין כלשהו לחלל, את צריכה להוכיח לגוף הבינלאומי שאחראי על התקינה של או לתת את הרישיון לשגר לוויינים לחלל, לא כל אחד עושה מה שהוא רוצה, חוץ מהצפון קוריאנים והסינים, נגיד. Mm -hmm. Uh, אני אומר את זה עם כוכבית, כן. uh, את צריכה להוכיח שיש לך end of life plan. כלומר, אחרי שהלוויין יגמור את uh, תפקידו ואת ביצועיו, 5, שבע, עשר שנים, איך את uh, נפטרת מהחתיכת מתכת הענקית הזאת, mm -hmm. והאם יש מסלול מבוקר לריסוק באוקיינוס השקט, שזה ייפול, שיישרף. היום מאוד מקפידים, אתה לא יכול לשגר לאן שאתה רוצה, מה שאתה רוצה, אתה צריך להוכיח שאתה גם יודע איך... להיפטר, יפה. כלומר, leave no trace, לא להשאיר זבל בחלל. זה דברים חדשים. מה לגבי הדברים הישנים? אז קודם כל, כמו שאת אמרת, זה סכנה. זה סכנה ללוויינים חדשים, סכנה לאנשי הצוות בתחנת החלל הבינלאומית, ובתחנת החלל הסינית, ולכל מי שירצה לצאת, אני יודע, בעתיד מדברים, את יודעת, וירג'ין גלקטיק, החברה של ברנסן על תיירות חלל, honeymoon in space, sex in space, כל מיני דברים כאלה נועזים. אז זה יקרה, עשר שנים מעכשיו, פסולת חלל יכולה לסכן את זה. כי הרסיסים האלה נעים במהירות מסלולית של 10-12 קילומטר בשנייה, חתיכות מתכת, את יכולה לחשוב על זה כעל בולט, זה כדור. ברור. זה ממש מסוכן, אם זה פוגע בתחנת החלל, בלוחות הסולאריים של ה... אז זה פוטנציאל קיים, זה נתון קיים בעצם. יש, יש אפשרות ללכוד אותם לפני שזה פוגע? אז זהו. קודם כל צריך למפות אותם. כן, בדיוק. ו, ופיקוד ה... מה שנקרא נורד, North American Air Defense, זה שעם מכ"מים ענקיים, מסתכל על החלל, ממפה את כל הרסיסים מגודל סנטימטר ומעלה, את המסלולים שלהם, כדי לדעת ולהתריע בפני, חס וחלילה, התנגשות קרובה, אוקיי? Okay. עכשיו... התריעו. התריעו. אין... רגע, אז אני אספר. כן. אלה מהמאזינים שלנו שראו את הסרט "Gravity" לפני שבע... שמונה שנים, עם סנדרה בולוק. Mm -hmm. סנדרה בולוק וג'ורג' קלוני, אם את זוכרת את הסרט, במקרה שראית אותו, ראיתי הוא וזוכרת. מתחיל בדיוק ככה, שמגיעה התראה, של רסיסים של אשפת חלל, נכון. כתוצאה מאיזה לוויין סיני שהתפוצץ, שהולכים לפגוע במעבורת החלל ובתחנת החלל. ולפני שמספיקים להגיד, ג'ק רובינזון, הרסיסים פוגעים, אם את זוכרת, בראה. מתחיל תהליך נוראי של הרס תחנת החלל, עכשיו זה תגובת שרשרת. כי בזה לפתע כל המסלול, גובה 450 קילומטר, מתמלא באשפת חלל, וזה ממשיך דומינו אפקט כזה, שפוגע בכל הלוויינים. נכון. ובסוף רק סנדרה בתושייה הגדולה כן. ביותר, מזכה להגיע למה שאנחנו קוראים לייפבוט, ספינת חלל רוסית שנמצאת בתחנת החלל, ובאמצעותה חזרה לנחות בכדור הארץ. אבל התרחיש הזה, ככל שהוא יהיה... אני יודע, אולי מופרך לחלק מהצופים ומאזינים שלנו, הוא אפשרי. וכבר היו תאונות של התנגשות לוויינים, או התנגשות של לוויין שפגע בו רסיס מפסולת חלל והוציא אותו מפעולה, ואז השקעת עשרות מיליוני דולרים באיזשהו לוויין תקשורת, והכול הלך. לזרוק אותו אחרי כל כך הרבה שנים? מה פתאום? רכשתם מוצר חשמלי חדש? מגיע לכם פינוי של הישן למחזור חינם. מה עם מחזור אלקטרוניקה? השאלה היא שאת שאלת, איך מנקים? נכון. האם מישהו חושב לנקות את זה בכלל? לא, חושבים אני בטוחה שכן, אבל איך? יש רעיונות על רשתות גדולות. זאת אומרת שאת משגרת איזשהו לוויין איסוף שפורס רשת ענקית. אוי, זה נהדר. וסוחף לתוכו את הרסיסים, החלקיקים. זה צריך להיות, עכשיו, את צריכה להבין, אוקיי, okay, okay, אבל נ... נגיד ותפסתי את הכל, מה אני עושה עם זה? אוקיי, okay, זאת כן. השאלה. אוקיי. Okay. <laughs> כנראה זה יהיה one time rescue mission. Okay. את אוספת פסולת, מנקה איזשהו פס, איזו רצועה בחלל, ואז מקפלת את הכל ומתרסקת חזרה באטמוספירה, ושורפת okay. את זה באטמוספירה. בתקווה, זאת אומרת, בתקווה קונספ... שזה יישרף. נכון, לא, זה יישרף. אנחנו יודעים, אם מתכננים את המסלול נכון, בזווית okay, הכניסה המדויקת, אז את מתחככת לאורך מסלול מאוד ארוך, ו... רוב החומר יתכלה ויישרף, ויהפוך לאבק דקיק, שברבועות הימים יגיע בסוף לפני השטח. שאז יירו... אני אומרת, יא אללה, למיזון שלי, אתמול ניקיתי אבק, תראה עוד פעם, סתם. נכון, <laughs> כן, כן. אבל אוקיי. <laughs> לא, <okay>. האמת היא, <laughs> דנה, כן. זה בכלל לא מצחיק, <laughs> את צודקת. אה, <laughs> באמת? ש... אם את רוצה, <laughs> אז <laughs> אני מציע פה מאתגר <laughs> את המאזינים שלנו. זאת אומרת, אם אני עושה ככה עם האצבע, אז יכול להיות שזה אבק חלל? <laughs> לגמרי, <laughs> צודקת. <laughs> אחד <laughs> ל... מכל הרסיסים האלה שיש לך, הרוב כן. יכול, וזיהום אוויר, ממקורות ארציים, אבל אחד ל... לא, ואפשר לקחת את זה, okay. אגב, ל, אה, למעבדה, להסתכל במיקרוסקופ סורק, ותוכלי לזהות את חייזר. הרסיס... החייזר. החייזר אומר לי, היי! <laughs> לא חייזר, אבל איזשהו <laughs> רסיס כן, שהגיע מהחלל. או מעשה ידי אדם, כלומר, פסולת חלל כזאת שנקלטה באטמוספירה, או... מטאור. Okay. אז יש לי סיפור בשבילך, okay. אם יש כן. לנו עוד זמן. כן. הייתי לפני שנתיים, נראה לי, בכנס ביפן, והכנס עסק בפיזיקת חלל, במדעי האטמוספירה, דברים שעבדך הנאמן עושה, והלכתי למושב על נשים בחלל, נשים בחקר החלל, ועלה פרופסור יפני, אה, כסוף שיער, מבוגר, וסיפר סיפור, הכותרת של ההרצאה הייתה, כיצד עקרת בית, מאוסקה תרמה לחקר החלל בשנות השלושים של המאה העשרים. ואני, הכותרת הזאת הדהימה אותי. Mm -hmm. מה הסתבר? הוא סיפר את הסיפור. בסוף אגב, הפן שלנו היה שזאת הייתה סבתא שלו, והסיפור על הסבתא גרם לו לא כנכד ללכת וללמוד פיזיקה ולהיות אסטרונום בעצמו. היא הייתה אוספת אבק בחצר ביתה, באוסקה, שלא הייתה עיר מלוכלכת מדי בראשית שנות השלושים. והיא הייתה מסתכלת במיקרוסקופ, היא הייתה שמה כותנה לבנה, והיא שמה לב שיש בתקופות מסוימות של השנה יותר יותר חלקיקים כהים. והיא ניסתה להבין מה זה. ואז mm -hmm. היא הלכה לאוניברסיטה, תחשבי, אישה ביפן הגברית, בשנות ה-30, נכון. בכלל בנות לא דרך. הלכו לאוניברסיטה נכון. כמעט. והיא הראתה את הדגימות האלה, והיא גם מיפתה שיטתית, היא הייתה סופרת כמה חלקיקים, והם הבינו. שזה רסיסים של מטאורים שהגיעו מהחלל החיצון, נשרפו באטמוספירה, והרסיסים הללו צנחו ונפלו על הקרקע. והיא שכנעה אותם אחר כך לקחת את אותה קונספציה ולעשות את המדידה באנטארקטיקה, ששם זה נקי לגמרי. Mm -hmm. אין אבק, אין זיהום אוויר, אין כלום, כל מה שמגיע, רק מהחלל. Mm -hmm. והיא, והיא הוכיחה. מדהים. באמצעותה. זה סיפור מדהים. מדהים. למרות שדיברנו על זה שהחלל מזוהם, הוא ברובו הגדול ריק. <meluckles> וללכת ולמצוא את <meluckles> החתיכה אחד הזאת, כן, זה לא סיפור טריוויאלי. נכון. את צריכה שהמשאית זבל שלנו תהיה מצוינת במכ"ם, וביכולת גילוי, וביכולת ניתוח. אז היום, <melcuss> עם הבינה המלאכותית, יכולות הצילום והגילוי המתקדמות שיש לנו, הלוויין המנקה, <melcuss> האמור, יכול לעשות חלק מהעבודה לבד, בלי שהוא יהיה צריך לערב. בני אדם, ברור. בתהליך קבלת ההחלטות. הוא יזהה את המטרה לבד, הוא יחליט האם היא שווה לנקות אותה או לא, האם זה רסיס מסוכן, רסיס שאולי אפשר בעצם להוריד אותו חזרה ארצה, כי יש בו עוד ליטיום, אולי זהב. תעשיית החלל משתמשת במשאבים מתכלים מאוד מאוד נדירים, מתכות מסוג מסוים שאין הרבה על כדור הארץ. וואו. אולי שווה בכלל להחזיר את זה הביתה בשלום. מה שנקרא Recycle, let's נכון. recycle the satellite. למחזר. נכון? השאלה היא אם לעשות את המחזור mm -hmm. בכדור הארץ. רגע, אבל סליחה, איך אפשר, אה, אתה אומר, יש כדאיות אולי להחזיר את החתיכה הזאת לכדור הארץ, אבל בזמן שהיא יורדת לכדור הארץ, היא נשרפת. תלוי איך אנחנו מכניסים אותה לכדור הארץ, ומה זווית הכניסה, והאם אנחנו מגינים כן, על עליה. כן, הבנתי. כי היום יש, תראי, חללי שחוזרת מהחלל. ישר מיישת, לי לביתה, מה שנקרא. נגיד, לך, כן. כן. לא, נגיד הצוות שחזר בשבוע שעבר מתחנת החלל mm -hmm. הבינלאומית, היו קוסמונאוט וקוסמונאוטית רוסית. אגב, כן. הסתכלתי על הסרט, הם נחתו בקזחסטן. זה טקס מאוד גדול ומסורתי, שהם נוחתים בשממה שם ליד בייקונור, ועם מצנחים, והסויוז נוחתת, פותחים את הדלת. הבחור והבחורה לא יכלו ללכת, הם כבר היו שנה ומשהו בחלל, והשרירים שלהם והסידן, אה, הגוף שלהם כבר היה לו כן. קשה, אז נושאים אותם על כפיים. זה מרגש. ושמים אותם על כיסאות כאלה, עוטפים אותם בשמיכות, ויש נשים בלבוש מסורתי שבאות ומגישות להם לחם טרי שנאפה. יאו, זה טקס של מבין. עשרות שנים, הרוסים אשפים בזה. כן. וזה מאוד מרגש נכון, לראות אותם. נכון. כן, אז הם חוזרים, והחללית חוזרת שלמה, כי היא מוגנת כן, בגחון. כן, כן, ברור לגמרי. זאת אומרת, אם זה הקונספט שלנו, להביא חתיכות לוויינים, mm -hmm. יקרות ערך, שמכילות ליתיום, ואוסמיום, וטנטלום, ועוד שמות כאלה כן. של יסודות מתכות מעבר נדירות, אז יבנו קפסולה, יכניסו בפנים, ויצניחו את זה בצורה מבוקרת, וילכו ויאספו את זה. האנושות יודעת לעשות את זה, נאס"א עשתה את זה, הרוסים עשו את זה, הסינים החזירו דגימה מהירח. כן, הסינים החזירו סלעי ירח ממש לפני כמה חודשים בצורה מבוקרת, והנחיתו את זה בכדור פרופ הארץ. פרופסור יאיר, אני כל דקה כאילו נופלת לי על לסת, <coughs> אני לא אני כבר לא נעים לי כל רגע, מה אתה אומר? כן, כן. בסדר, אנחנו לא מדברים בתוכנית על חלל, <coughs> אלא <coughs> על איך לנקות את החלל, אבל היום הטכנולוגיה שבה... מעצמות החלל, כולל ישראל אגב, mm -hmm. הגיעו לרמות הישגים וביצועים בחלל, זה פשוט, באמת, כמו שאת אמרת, הלסת נופלת. ואני חושב שמרבית המאזינים שלנו מקבלים את זה כדבר מובן מאליו. אנחנו, ברור שאפשר כן. לעשות את זה. לא כל כך, ברור. <laughs> זה די קשה. לא כל כך ברור שזה לא ברור. <laughs> <laughs> נכון, ועדיין לא הצלחנו לנקות לגמרי את החלל, <laughs> אבל אני חושב שאם מסתכלים קדימה, לא תהיה לנו ברירה אלא לעשות את זה. אנחנו חייבים לנקות. שאמסטרונג mm -hmm. שם בשלט על, על הירח ב-69' כשהוא נחת, for all mankind. כאילו, החלל מאפשר באמת את שיתוף הפעולה הזה, הבינלאומי. זה תגיד לרוסים. אבל גם הרוסים משחקים כן, את המשחק. הם בסוף, כן, כן משחקים. כן, הם, הם בתחנת החלל הבינלאומית. Mm -hmm. קוסמונאוטים ואסטרונאוטים ואירופאים, כולם ביחד. יש לי שאלה, אם אני כבר אומרת לקראת סיום, בעניין הרוסים, עכשיו כל מלחמת רוסיה-אוקראינה, ושרוסיה לקחה צד לציר הרשע, עם איראן, סין וכל ה... זה גם קורה בחלל כאילו? לא. לא? למרבה הפלא, אני יודע שזה יפתיע אותך, הטיסות המשותפות נמשכות. קודם כל יש חוזים מסחרים, יש הסכמות בינלאומיות. זאת אומרת, שמאני טוק, כאילו, אז הכל בצד. לא, אני אומר, okay. מעל 100 קילומטר, כן, שאנחנו עושים כבר... עושים מ... ריסטארט בדיוק, ל... בדיוק, אין ל... גבולות, כן. אין גבולות בחלל. המרחב האווירי 100 קילומטר, מה שמעל 100 קילומטר, זה המקום להושטת ידיים ולעבודה ביחד. מקסים. ו... ולכן החלל, במקום מסוים, מציע את התקווה לעתיד טוב יותר, לו רק השכלנו. להביא את מה שאנחנו עושים בחלל חזרה לכדור הארץ, כן? תודה רבה לך, פרופ' יואב יאיר, חבר סגל. בית ספר לקיימות באוניברסיטת רייכמן וחוקר אורח בבית ספר לקיימות ושינוי אקלים באוניברסיטת בן גוריון בנגב. ונודה גם לצוות שלנו. לעורכת התוכנית, ענבר הירש הורן, מפיקים גיל משעל ושי מרטינובסקי. תודה למנהלת האולפן, עדי לוי. לאורכי הוידאו ולמורן פרארו. תודה רבה לכולם, ומה uh, אני אגיד לך, איך נסיים את זה? כשאתם מביטים לשמיים, תבקשו משאלה anyway. נכון. אי אפשר לדעת האם וואי, זה, יפה, אמר. נכון? יפה אמרת, כן, תמיד שווה לבקש. שווה לבקש, okay. ונראה מה יצא. נכון, <laughs> תודה נפלא. תודה רבה נפלא. לך, פרופסור. בכיף. תודה שהזנתם לדיבור נקי. מדי שבוע מחכים לכם פרקים חדשים באתר ובאפליקציית ישראל היום, ואתם מוזמנות ומוזמנים לעקוב אחרינו ולקבל התרעות לפני כולם ביוטיוב, ספוטיפיי, באפל ובכל האפליקציות המובילות. ואם אתם כבר שם, נשמח אם תדרגו אותנו. נתראה בפרק הבא. הפודקאסט נעשה באופן בלתי תלוי וללא השפעה על התכנים, כשירות לציבור על ידי תאגיד מים מחזור אלקטרוניקה.